אל תגיעי. רק נראה לי לא משמעת. וואי, אתה חושב שהיא נרצחה? סתם, בטח תאונה. תאונה? על החוף? דברים קורים, שרפה, אני יודע. היא הייתה כולה לבושה, למה שהיא תשחק? גם ממש קרה לו עונה כאילו שתיכנס לצפות. זה לא הגיוני. טוב, היינו בתחנה, נשאיר את זה שם, בסדר? נראה לי אם היו צריכים לשאול אותה יותר שאלות, משהו פה בסדר. יש לך סיגריה? כן. אני מתברר. אוי, לא נראה לי פשוט, לא נראה לי זה במקרה, אין מצב שזה במקרה. פשוט מצאנו אותה שם. אני שלי, המשטרה תעשה את מה שהיא יודעת, אנחנו נתנו את העדות שלנו. בואו נשחרר את זה. מה? לשחרר את זה? מצאנו עכשיו אישה בים שפאקינג מתה. כאילו, איך אפשר לשחרר את דבר? יש משטרה, זו העבודה שלהם. בואו נשאיר את זה שם. אוי. לא נראה לי אנחנו צריכים, נראה לי אני צריכה. אפשר פשוט להשאיר את זה ככה. יודעת, זה לא במקרה ככה. אני שלי, אנחנו לא שוטרים, אנחנו לא חוקרים. היינו פה, נתנו עדות שעה וחצי. בואו נשחרר את זה. יש סיבה לזה שמצאנו אותה. פשוט מזל חרא. לא, זה מזל אחר. אני חייבת לגלות מה קרה לה. זה מתקשר לנו לחיים, אני חייבת לעשות משהו. אבל איך זה קשור אלינו? אנחנו ראינו את הפנים שלה, אנחנו ראינו את הראשונים. זה פשוט... מאמי, היא מתה, אנחנו חיים, בואי נשחרר את הדבר הזה. איך אפשר לשחרר דבר כזה? איך אפשר לשחרר דבר כזה? זה עכשיו חלק, אין מה, אני חייבת... את פשוט חייבת להרגיש רלוונטית. נמצאה גופתה של צעירה בחוף תל ברוך. המשטרה מוסרת כי ישנו חשד לרצח. אנו מבקשים מהציבור להתרחק מהאזור משום שהכניסה אסורה. אני אמרתי לך שאני ובנושא צריכה, אחר, אני חייבת באמת לעשות משהו, אני לא יכולה פשוט להישאר בחיבוק ידיים. כאילו, אני חייבת לדבר עם המשפחה שלה, אני חייבת לעדכן אותה שראינו את מה שראינו, מאמי, אני רוצה סיגריה.